אהלן, אהלן, מה המצב? מה נשמע? הרבה זמן לא עשיתי איזה לייב כזה. רוצה להגיד לכם א', תודה רבה על כל השיתופים, לשיר, צי לטיול. אני לא אגיד לכם שלא מתהפכת לי הבטן קצת, שנקרא מרגש אחרי כל כך הרבה שנים של עבודה, ופתאום שדברים קצת מתחילים לקבל יותר בודי. זה נחמד וזה מרגש, זה גם מלחיץ מאוד. וזהו, אז מה שקרה זה שהשיר צי לטיול נכנס לוועדה של גם של שבוע הבא, גם ב-88 וגם ברשת ג', ואני מקווה מאוד שהוא שודר ברדיו ויגיע ליותר אנשים, כי אני חושב שהשיר הזה טוב. כמו כן יש עוד הרבה שירים בדרך, ואת זה אני אספר בטח בהמשך. זהו, אני די מנסה להבין איך לקבל את זה. אנחנו פה בבאר שבע, וזה די פריפריאלי, והכל בינתיים קורה במדיות הדיגיטליות. ומעניין, מעניין מה יקרה שהשיר הזה יגיע לבמה, בצורה מסודרת, עם נגנים, ואיך השיר הזה יתקבל בלייב. אז זהו, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, ואם אתם מוזמנים להיכנס לשמוע את השיר גם ביוטיוב, כרגע זה הפלטפורמה היחידה שהוא כרגע נמצא בה, אני מקווה שבהמשך ייכנס לספוטיפיי וכו'. ובאמת, תודה רבה על הפרגונים, ותודה רבה על השיתופים, באמת, כיף, כיף לקבל כל כך הרבה חום ואהבה, באמת, על השיר הזה באמת גם עבדנו עליו הרבה, והוא גם הפתיע אותי. האמת, השיר עצמו, זה היה השיר שמתוך כל השירים יצא לא מזמן, והחלטנו שאנחנו עושים אותו, ועוזי כץ, כפרה עליו, לקח את העיבוד של השיר לכיוון אחר, וגם צילם את הקליפ, והשיר פתאום הפך למין איזשהו ישות עם חיים משלו. וזה וזה כיף גדול, וזה הרבה התרגשות גם. כמו הרבה תאומות והרבה חניקה, הרבה שמיים. אז אני מקווה שנמצא את האמצע. עוד פעם, תודה רבה, ואתם מוזמנים להמשיך ולעקוב, וגם להיכנס לשיר עצמו ביוטיוב, להשאיר לנו comments, ונתראה, להתראות. תודה רבה.